טוב, אני אגיד כמה מילים רק. קודם כל אני רוצה להתחלת את אלברט כאן, כי כמו שכתבתי גם ככה בהזמנה, יצא לי לראות את הספר שלו אקוט, מי שמכיר, יש לי ספר מאוד חזק ומרגש, קצת ריגש אותי מאוד, וזהו, אני קצת אספר גם על זה בהמשך, אבל אני הייתי שמח אם נעשה איזה סוג של שיחה פתוחה. ולא איזה... טוב, אז כמה מילים שקשורות לאופן שמידד הציג אותי, הן קשורות לצורת הדיבור שאנחנו נפתח כאן, כי בדרך כלל שיחי גלריה זה לא כל כך, לא סוג של דברים שמפתים אותי המון פעמים, לא בעצמי, למרות שאני מוזמן לעשות אותם, אני בעצמי לא כל כך אוהב ללכת לשיחי גלריה, כי זה... אין את השולחנות של הפורמייקה, הם פיצוחים, כן, כלום, צריך לשבת, אפשר לעשן וכולי. אז זה אחד. בית, מידד הציג אותי כמבקר אומנות. אני אכן כתבתי על אומנות במשך הרבה שנים בכל העיר, עם כמה תורים בשבוע, כלומר, בהופעה של עיר אחד. אבל מדי פעם הייתי חייב להסביר את העניין הזה של מה זה מבקר אומנות. למעשה המבקרים על אומנות, מבקרי האומנות הכי גדולים, אפשר לומר, אני אומר את זה בביטחון גמור, הם המלומדים שיש להם את סכום הדעות הקדומות הכי גדול על אומנות. ככל שיש לך דעות יותר קדומות, ואתה שולט בידיעות האלה, והידיעות האלה משכנעות אותך שאתה יודע אומנות, ככה אתה נהיה מבקר אומנות, ואתה יכול לפתוח, ויש לך איזו עמדה על היצירה, ויש לך עמדה על המאזין, ואתה יוצר את האשליה הגדולה הזאת, שיש מה שנקרא שיח של אומנות, שמחובר לא אומנות. תכף נראה, אם יש קשר בכלל בין יצירה לאומנות. אני לא בטוח שיש קשר בין יצירה לאומנות. אבל יש לנו פה יצירה, והיא כמובן איכשהו תיכנס לתוך ההיסטוריה הזאת שאנחנו קוראים לה אומנות. עכשיו, לעומת זאת, אני... בכל זאת, יש את הביטוי מבקר אומנות, ואז אני אומר, תמיד הייתי אומר שאני מבקר. כלומר, עושה ביקורי בית. בא לבקר. בא לבקר, בשביל לבקר, אתה לא בא... להתחיל להסביר לחולה, או לא משנה, זה יכול להיות גם במקרים הרבה יותר אופטימיים וטובים, אתה לא מתחיל להסביר ולעשות הרצאות, אתה בא לדבר, אתה יוצר דיבור. אותו דבר, אז או שבהחלט אני הייתי יכול להחליף את הקוף, את המבקר במבקר, כלומר, אני מבקר אומנות על הרבה דברים, זה נכון. הסיבה לזה היא פשוט מאוד, פשוטה מאוד. אני לא מאמין ש... זאת אומרת, יש ידע על אומנות, על אומנות. השאלה גדולה אם אומנות היא ידע, אם יצירות אומנות מייצגות ידע, אבל שוב, לא שיש בהן ידע של משהו אחר, לא שהן עושות רפרזנטציה של משהו אחר, לא שהם מספרות סיפור, אלא יש בהם ידע אוטונומי, בלתי אמצעי, שרק בהם נמצא. זו שאלה בפני עצמה. אבל בכל אופן, אנחנו, כשאנחנו מדברים על, כשאנחנו מסתכלים ביצירת אומנות, מי שבאמת התבונן ביצירת אומנות, כשמתבוננים באמת, הדבר הראשון שאנחנו מרגישים זה איזשהו כמובן יש את ההסתברות, יש לנו פה מפתח, מילות מפתח, יש לנו פרסקו, תצוגה במוזיאון, ארכיאולוגיה, זה מה שהרשת, אותם ידענים על אומנות,
נותנים לנו כתמיכה כדי לבוא ולהתחיל להתקרב לדבר היום הזה. זה באמת דבר מאיים. דבר הזה, כמו שאתם רואים אותו, הוא מאיים. הוא סתום ולא מפורש, למרות שיש בו אלף ואחד מפורש סימנים לבוא ולדבר עליו ולפרק אותו ולנסות את זה וכולי. עכשיו, אז בתור ביקורת לא הייתי נכנס לנעליים של הידען, והייתי אומר, הייתי לוקח את הדברים האלה, את המפתחות האלה, שהן בכל זאת זועקות לשמיים. כלומר, אתה מצייר פה פרסקות, אתה עושה פרסקות, אתה משחזר פרסקות, יש פה פעולה קצת אבסורדית, כן? מופרכת, כן? הדבר הזה היה שלם, כן? היה יפה, ואחרי זה הרסת אותו, נכון? אתה רוצה להגיד... אני רוצה לספר על התאריך, כי יש כאלה שאולי פרסקות ולא נוראים הרבה. בסדר, במיוחד שזו לא הטכניקה שמשתמשים בה הרבה. אז התהליך שאני עשיתי כאן ברלגיה, ובדרך כלל עושים אותו עם פרסקות, אני בניתי כאן קיר גבס, עליו הנחתי שכבות של טיח, ובתוך הטיח הזה טיח לח, טיח טבעי, לא טיח סינתטי, שעשוי מסיד מחול, ולתוכו בעצם הנחתי מחול, ציירתי עליו פיגמנטים שמגולדים רק במים. זאת אומרת שמה שקרה זה שהטיח התייבש, הוא יצר שכבה שרקדה את הצבע, והחוויה של הצבע הזה היא שככה, באיזושהי גישת ציור, זה בין סוג של נייר ובין סוג של אבן, זה חוויה מאוד אחרת. ומה שעשיתי אחרי שבעצם ציירתי, בעצם השחטתי חלקים מסוימים מהציור, ובסופו של דבר גם שחזרתי חלקים מסוימים, אתם רואים שם בטוש או בדיו על הקיר. זהו, זה התיאור הטכני אפשר להגיד של הדבר. אוקיי, וכל זה כאילו יוצר לנו אשליה של איזה ארכיאולוגיה, כן? כמובן, מי שעוד יותר מדגיש את זה, עבודות של יונתן אופק, שלא נמצא פה, אבל שזה כאילו ביחד יוצר איזה כאילו איזה מין חלק תערוכה מוזיאלית של ממצאים ארכיאולוגיים שמוצגים. ובעצם כשאנחנו חושבים על ארכיאולוגיה, אז אנחנו חושבים על מה שאנחנו נגעת קצת יודעים, על אובססיה אחת, אולי הכי גדולה, שכל האומנות המודרנית בנויה עליה למעשה, וזה האובססיה של הזיכרון. כלומר, ארכיאולוגיה היא בעצם סוג של פסיכואנליזה של ההיסטוריה, של אנחנו חופרים. במאה ה-19, או שיצאנו לשוחח, למעשה המדינה הכי אובססיבית שהייתה בעולם בהיסטוריה של הארכיאולוגיה זה הייתה גרמניה. מדובר במדינה שלא יודעת מי היא, לא ידעה מי היא, מה הגבולות שלה, מאיפה היא, מאיפה השפה שלה באה, לא יודעת כלום על עצמה. היא חיפשה מקור, אבא, אמא, משהו, מישהו שיגיד, אתם שייכים, שלא לדבר על זה שמולם עמד היהודון שאמר אתם באים ממני, הנצרות, אז הם, אז בוא נאמר שבתחילת המאה ה-19 כמעט כל העמים, איכשהו הם נכנסו לאיזושהי אובססיה של הזיכרון, של החיפוש של הארכיאולוגיה, של החפירה וכל מיני דברים. ובכלל אנחנו יכולים לראות, אם אנחנו אומרים אחר כך דרך כל האומנות, דרך אמרנו דיכאון האמן כאיש צעיר, על העושר של תום ברדו, אפילו קפקא, אנחנו עושים זיכרון למעשה. הזיכרון הוא ההלם הגדול של פתאום של האוריג'ין, של המקור. פתאום יש איזה מין חזרה, איזו תשוקה אדירה, חזרה למקור, למרות שזה בעצם היום אנחנו יודעים שזה איזה מין משהו שהוא די מופרך, אבל פי ששאלות גם של הון, של אדמה, של גבולות, של כוח,
מבוססים עליו. אז עכשיו, אבל כאן אנחנו באיזשהו מקום, מה שמעניין בתהליך הזה של הזיכרון, הוא גם קיים גם בארכיאולוגיה, הזכרנו את העניין של המעשה, של העניין שיש פה הפסיכואנליטי, שיש פה איזה מין תהליך שאתה עשית בעצם אפשר לקרוא לו של בנייה והרס. למעשה, כשאנחנו עושים את הזיכרון, אנחנו עושים תחום של חורבות. ממילא, זאת אומרת, ארכיאולוגיה זה חורבות, וזה מצחיק, אבל יש אלמנט של הרס החורבות, גם מעצמם צור, על מנת לשחזר משהו שנחרב ממזמן, אולי הוא ישמש איזושהי אינדיקציה לאיזשהו מקום וכו'. אז אתה ציינת ש... הייתה לך קצת את השערה מהספר שלי, בכל אופן, הספר שלי שנקרא אקוט, הוא ממילא אקוט כבר, שוב, כמו כל היצירות שמדברות על זיכרון, הוא מצהיר כבר על איזשהו דיבור של... הוא כבר מצהיר מלכתחילה, הזיכרון שלי לא עוסק עכשיו במה קרה לי כשהייתי ילד, הוא עוסק בזיכרון הכי חשוב, העקדה. אני עכשיו עוסק בשאלה של מה קרה בין אברהם ליצחק. חד משמעית, אף על פי שאני מספר סיפור שקרה בירגנים. איפה? בירגנים. ופרבר גושלמי. עכשיו, באחד הסיפורים שאתה אומר שמהם זה היום נקרא במפורש, כן, מאמץ כוזב של זיכרון הולך ונשכח. האוקסימורונים קיימים כבר בספר, בשם של הסיפור, שהוא הספר, בעצם זה הרומן הגדול, זה החלק הגדול של מאמץ כוזב ושל זיכרון שאולי הוא בעצם, כתבתי הולך ונשכח, אבל התכוונתי שזיכרון נשכח, שהוא כבר נשכח, אז איך אתה תזכר במשהו. שזה מוביל אותנו קצת לפעולה של ה... בעצם הפעולה של הציור, של ה... של ה... של ה... הדבר הזה שהוא מתחיל, הוא מתחיל באיזה כאילו משימה בלתי אפשרית והוא מסתיים כי פשוט אי אפשר... לפעמים יש את הקונבנציות, עוד פעם, יש את הקונבנציות של הציור המושלם. פיקאסו מכר לכולם את הרגע שבו הציור אי אפשר לגוע וכולם קנו את זה. למרות שאני יכול להגיד למה, אני יכול לגוע, מה הבעיה? אני רואה שיש פה בעיות פה ופה ושם. ויש לוקחים שאכן אמרו את זה, אבל הקאנון של הדיבור על אומנות קיבל את זה, שיש כאילו זה איזון, אחרת גם דרך אגב אי אפשר לבדוק בתי ספר על אומנות, אפשר להגיד לתמיד, שמע, חסר לך פה, חסר לך שם, חסר לזה, חסר לזה וכולי. אבל למעשה אני לא מאמין שיש ציור בעולם שאי אפשר להגיד שחסר לו משהו. אז אתה יוצא לדבר הזה, שהוא מתחיל, אז דיברנו על העניין הזה שלי, כאילו, מה מוציא אותך לדרך? יש פה סדרה שכדאי אולי לראות אותה אחר כך, היא בלתי גמורה, כי זה בדיוק העניין הזה של הבלתי גמור, ביחס לגמור, זו הזדמנות לפעמים לראות אתה נכנס ל... לי יצא להיכנס למאות סטודיואים במשקי הציבור, אבל זה בלתי גמור. זאת אומרת, עכשיו זה הפוך, כן? למה זה בלתי גמור? תשמע, יש פה, פה, משם, וזה בסדר. וזה גמור, כן. לא. בסדר. אז עכשיו, לא בסדר, זה שווה לראות את העבודה המרתקת הזאת, שהיא, אני לא יודע איך אתה קורא לה. טיימינג, בישולים. בישולים. לא משנה. לא, יש לה, יש לה... יש לנו כמה מוטיבים, אחד של מחנה, אחד של איזושהי התבוננות, אבל הבסיס שאני חושב שמה שקרה אז, הסדרה הזאת, השלישייה, הציורים שאני נמצא בסטודיו עכשיו, אפשר לראות כל מי שרוצה, שהם לא גמורים, כאילו האפשרות לעבוד כאן בחלל ולעשות משהו ספציפי בעצם, לחלל, שצמחה, כאילו מה שעשיתי כאן צמח לגמרי מהעבודה על ה...
משם, שזה בעצם סוג של ניסיון לקחת כל מיני פרגמנטים של זיכרון, כל מיני אפיזודות או כל מיני מראות שככה היו לי והיו משמעותיים שלי, ומצד שני גם לעשות איזשהו שחזור של משהו ספציפי, אלא להשתמש בהם כאיזשהו מערכת חוקים שבתוכה אני עובד ויוצא משהו חדש. וזה גם מה שקרה בציור הזה, עם החלל הזה, עם כל מה שקורה מסביבו, זאת אומרת, זאת תעשיית תלפיות וצפפה, וזה שאנחנו כאן ועכשיו ולא בשום מקום אחר, או בזמן אחר. והאפשרות הזאת גם לתת משהו שהוא אולי בין איזשהו עבר ובין איזשהו משהו אחר. וגם לשאול שאלה של התבוננות אחורה, כאילו אחורה בעצם, על משהו שאולי התפרק ומשהו שהלך לאיבוד. תראה, מה שאני מזקק מפה זה, ואני רואה גם בפעולות בציורים אחרים, זה העניין של כאילו שכשאתה הולך, יש את הפעולה של ההיזכרות, פה יש פעולה של היזכרות שהיא בצורה של שחזור, כלומר יש פה שחזור ביחס להיסטוריה של האומנות, ואתה כאילו משחזר גם את המוצר כפי שאנחנו מכירים אותו. יש אומנם כמה פרסקנים בעולם שהם מושלמים, אבל בדרך כלל פה פרסקו, אתה כאילו מייצר לנו פה איזה מוצר של זיכרון, שהוא זיכרון של זיכרון. אבל בציורים אחרים יש איזה אלמנט גם כן של שכן, של הרס. הרס, כאילו, או בין, אתה משהו שתביא בין עניין להרס. כאילו, ביחס לזיכרון המסוים, ואין, עוד פעם, אז כאילו, סתם, הייתי רוצה לשמוע אותך, מה, זאת אומרת, העניין הזה שדיברנו על העניין של מה המקור, אם בכלל יש דבר כזה, לציור, ולמה זה בא עם ניתור, מה קורה כאילו בדרך, למה יש פה את אלון, אצלו זה בא לי לביטוי הזיכרונות אצלו תמיד נקלעים לתוך עולם שהוא, איך אומרים, איזומטי כזה, אי אפשר למצוא לא כניסה, לא יציאה וכולי, אין כל כך את האלמנט של כאילו איזה מין משהו שהוא עובד בתוך איזה חור שחור של אפשרויות. אצלך יש משהו חזק של העניין הזה של למשל, הציור הזה במחנה, שאתה לא יודע אם אפשר לקחת אותו לכיוונים פוליטיים, אבל לא לזה אני מתכוון, אלא יותר מהרגש הזה שכאילו, אתה לא יודע אם זה פעולה של הרס או פעולה של בנייה. כן, אני חושב שזה בדיוק כאילו החיבור הזה זה מה שמעניין אותי, זאת אומרת שזה אולי לא שם ולא שם, ולא לא אחת משמעיות של זה. זאת אומרת, שלפחות במה שאני כאילו מתאר בזיכרונות שלי, זה אף פעם לא ממש אחת משמעיות, זה לא ברור אם זה סבל, או שזה הנאה, או שזה סוג של רגע מאושר, או שזה רגע... גם כאן, כאילו, זה היה אפשר בבסיס, אבל אני ברור שיש קטע שהוא פסטורלי, יש קטע שהוא קטסטרופלי, שהוא... אתה מתכוון... הלחץ הזה ששני החלקים אחד על השני. אתה מתכוון למתח הזה שהמבט הישראלי על כפר ערבי... לא, זה לא... לא, כפר ערבי זה דבר שנגיע הרבה יותר, זה נוף. זה הנוף שאנחנו רוצים, שאנחנו רוצים לצייר אוריינטליזם. רוצים לצייר נוף, אנחנו לא רוצים לצייר התנחלות, כי על פי רוב, אין מה לעשות, תקראו איזה, אבל אני כבר לא מדבר על זה. זה לא רק חיצוני, זה נכון שיש כאן כאילו קבוצה של דמויות שהן מסתכלות על משהו שהוא לא לפרעו שלהן, ולא מובן גם אם מאיימות או שהן מאיימות או... כן, יש איזשהו, כאילו, אני חושב שגם בשאר הציורים יש כאילו איזושהי שבטיות ואיזשהו מה קורה בין הבן אדם לבין הסביבה שלו, זה אחד מ...
אפשר להגדיר את זה בציור, זאת אומרת, ציור ברגע ש... ברגע שמציירים משהו, הוא כבר לא ספציפי, הוא כבר לא... זה לא הפעולה של המצלמה, שאוספת מידע על מה שנראה על הנוף הזה, היא לא עושה איזושהי רשימה של הפרטים, וכאן ניסיתי הרבה רישומים בעצם מהנוף, ובסופו של דבר, והרבה מאוד התבוננתי בו בעצם, בלי לרשום אותו, ניסיתי להבין מה... מה הייתה התמודה הזאת של הנוף הזה, כאילו, מה נמצא שם בבסיס. וזה ספציפי גם בגלל התערוכה בחלל הזה, היה לי שאלה של מה קורה בחלל הסטרילי הזה, כמו שתפסתי אותו לפני כן, לעומת הסביבה המאוד לא סטרילית. זאת אומרת, מי שבערב זה אפשר להרגיש את תלפיות בצורה יותר נעימה. יש כאן משהו, אפילו בסדנאות אפשר ללכת כאילו כמה צעדים לתוך בית ספחה ולהיות בתוך איזה עולם ולכת כמה צעדים באיזה עולם קרמיקה שאני מסביר להיות סופר אירופאי בצורה מפלצתית, כאילו יש כאן כל מיני דברים שמחוברים ביחד בצורה לא ארמונית. וכן יש להרס מבחינתי, כאילו זאת אומרת יש בפעולה הזאת של ההחסרה, זה משהו שמאפשר לראות דברים אחרת. כאילו אם אני, כאילו אני גדלתי במסילת ציון, וזה מושב שהבית שלנו ממש יושב על הגבעה של כפר ערבי כנראה, שהיה כפר על איזשהו יישוב נוצרי כנראה, מוסלמי, יש שם כל מיני דברים, אחד מערות, יש שם מערות קבורה, דברים אחד לגבי השני. אחד הדברים הכי בסיסיים זה למצוא חרסים בהביטור, בין פורם זה הר החרסים. והחרסים האלה זה מין, זה יכול להיות משיכת מכחול אחת של איזשהו אורמנט, איזשהו אישות, אבל האפשרות לראות חלק בתור משהו שאתה יכול גם, כאילו, של חצי, חצי מהסיפור, חצי מהמראה, חצי מה... הוא מאפשר בעצם לדמיין, לפנטז עליו. זה אולי ה... קסם שבארכיאולוגיה, כמו מבחינתי, לטוב ולרע, זה היכולת לפנטזה. כמובן שיש לזה כל מיני שימושים, פוליטיים כאלה ואחרים. אז אני חושב שההיזכרות והזיכרון זה בדיוק איזשהו משהו שאפשר להתאפס עליו, אבל הוא לא סגור, תמיד איזשהו חומר. כן, הוא תלוי גם מן החרסים האלה, זאת אומרת, יש לנו אשליה בטח של זיכרון, אם אני לוקח את החוויה שלי, אז כמובן, קודם כל, יש משהו שהוא, הייתי אומר, כאילו, רציתי להפיין אותו כיבש, נגיד, סיפורים אותו ביוגרפית, אין כאן שבהם משהו פיקרסקי, צ'יפוקו בניו יורק, צ'יפוקו בזה, לא משנה, אבל גם מבחינת המשמעות, מבחינת איזשהו תוכן, איזשהו דבר, כי כשאתה נזכר, אין ספק שההיזכרות היא תמיד צורך, וצורך בנוי תמיד על משהו שחסר. אתה צריך משהו שחסר. אם אתה נזכר, הפעולה של ההיזכרות היא ללא ספק עתירה למלא חוסר, והחוסר הזה אמור להיות איפשהו בפעולה של ההיזכרות שם. אבל כשאתה נע לשם, אתה מגלה לדעתך ולפודת אדמתך שאין שם כלום. אבל אתה זוכר שהיה שם משהו, משום שכל המשמעות הייתה שם. אתה לא יכול, ואז אתה חותר, ואתה מגיע ל... ואז נעשה פעולה של, כמו שקורה גם בארכיאולוגיה, של הקונסטיטוציה, של בנייה מחדש, או של, טוב, אם אני כבר פה, אז אולי אני אעבור מאותו חוסר שהיה אמור להתמלא בזיכרון, שזו פעולה מאוד מעניינת. שוב, עם מוטיב של הארכיאולוגיה, עם מוטיב קולקטיבי, או עם מוטיב פרטי גם כן. מעניין הדבר הזה, הפסיכואנליטי
הפסיכואנליטי הזה של, שהוא באמת, כאילו פרויד, ולא ספק, כולם יש פה משהו שהוא מאפיין מובן של האדם האנושי. הוא צריך תמיד לחזור אחורה ולהיזכר במשהו שהיה פחות מהמדינות. אבל, ואז אני חושב שאולי זה חלק מהמקור המסדורי של היצירה, וזה בתסכול הזה, בבלתי אפשריות הזאת של לבנות זיכרון. ואז זה מעניין, מעניין מה אצלי, נגיד, אני מדמיין תנועות של, שאני לא יכול לזהות אותן, אם הן יותר, הן כבר לא ניתנים בבירור בין איזשהו משאלה או געגועים לעולמות או לזמנים או לתקופות, או לבנות איזשהם רחשי לב שכבר לא ניתן לבטא אותם לזיכרון קונקרטי, ואז אני מייצר למילים אמורות לבנות אותם. זה הפואטיקה, זה צריך להיות בקצב. לכן גם כשדיברנו ממש, אני לא, למשל, אני לא אדם שמספר סיפורים, זה לא מעניין אותי. אני מעניין אותי המשפט, שהמשפט ימשיך עד שהוא, אני מרגיש שהוא מתחיל למסור את ה... את התדר הזה שאני מנחש שהוא מעורר בי את הזיכרון של הרגש, כאילו העקבות של הזיכרון. אצלך זה עובר בדרך, עובר למשהו אחר, אני רואה. כן, מה שדיברנו גם בעקבות הכישלון של לנסות לשחזר דברים, וההבנה שזה זה חומק, שזה משהו חדש נוצר שם, בעצם מה, כאילו בעקבות הכישלון הזה, אז באיזשהו מקום אפשר להפיל לעצמי אולי ליצור איזשהם מראות חדשים, שהם לא תלוי איזה מה במקום, הם לא נשענים על איזשהו סמלים של משהו ספציפי. כן, וגם האפשרות להבין שבין ה... בין אולי חצי שחזור לבין בין ההיזכרות ובין היצירה החדש נוצר משהו שיש לו משמעות חדשה. אני רוצה לקחת קצת אחורה, דווקא מתוך הדברים שהעליתם ככה, ומבחינתי באמת התערוכה הזאת, כשעצרתי אותה וגם כשעבדתי ביחד, היא מדברת על הפגישה הזאת בין השדות של הארכיאולוגיה לבין שדה האומנות הפלסטית, על חוויה של יצירה וכל הדברים שהעליתם. אבל מה שהיה מעניין דווקא בשיח הזה, כי דיברנו הרבה על יש איזושהי סדרת אירועים בעצם שאנחנו עושים בהקשר של התערוכה הזאת, ולשיח אומן היה חשוב גם למי פה איתן מזונות וגם לי שיהיה איזשהו שלמידה תהיה באמת שיחה עם בן אדם בתחום אחר, ולכן נדבר את הזמן. ואותי מעניין לשמוע מה בסיפור, אני לא קראתי את הספר, אבל מה בספר עקוד הפעיל אותך, איך זה מתקשר ליצירה שלך, ואני גם מרחיב וכבר אגיד את החלק ב' של השאלה שלי. כשאתה דיברת עכשיו ודיברת על המשפט, שבעצם לא מעניין לך הנרטיב ולספר את הסיפור, אלא דיברת על פעולה ספרותית כאיזושהי פעולה ציורית, זאת אומרת, אתה מציין משפט, אתה אומר את המשפט שמעדן איזשהו תדר. עכשיו, אני בניתי את עצמי הרבה חושבת על הקשר בין ספרות לבין רישום, או בין ספרות לבין ציור, האם אפשר כאילו לכתוב ציור או פרקור. אחד, זה איזושהי תחוש, כאילו,
איזושהי תחושה מאוד בסיסית של אובדן, איך קראנו לזה קודם, סוג של no man's land. כן, התפתח, כן, זה טוב, זה ברור, זאת אומרת, אני חושב שזה מצב, זאת אומרת, מה שמיוחד, נגיד, אצלי, אבל אני חושב שגם אצלך הרגשת את זה וכו'. העולם שאני מתאר הוא עולם של גן עדן, כן? אבל זה גן עדן שהוא גיהנום, אבל זה גיהנום שהוא גן עדן, בפירוש. כלומר, מדובר שם בעולם קרימינלי לחלוטין, עולם אכזרי לחלוטין, עולם סאדי, כן? של עולם, אבל שהתגשם. כן? של התנסויות מיניות מכאן עוד החדשה, של יחסים מאוד פראיים עם חיות, עם עץ שדה, עם סלעים, עם חיים במערות וכו'. זאת אומרת, וזה נוצר כתוצאה מהתמוטטות של המערכת הסוציאלית החברתית. כן? מדברים על, זאת אומרת, התמוטטות של הזיכרון, של החוק, של הרצף. כן? מדברים על מסה של מאות אלפי אנשים, שכל הדברים, נגיד, כמו ב... לא יודע, באיזשהן סיטואציות יותר רציניות, מדברים על זה, סרטר מדבר על זה, הוא גדל בעולם של נשים, משום שכולם היו במלחמה. יש כל מיני, ברוסיה, זה ידוע, מין סיטואציה כזאת שזה יכול להפך לגיהנום, יכול להיות גן עדן, שבו החוק או מי שאמור לסדר את החיים שלך נהדר. פשוט מאוד, רוב הדברים יצאו בשבע בבוקר, חזרו בשמונה בערב, הם חזרו כמו סמרטוטים. עד כדי כך שהיה אפשר לזרוק להם איזה קללה ולהמשיך הלאה בתוך התענוגות עד 12 בלילה ולפעמים לא לחזור הביתה. כלומר, נוצר איזה מין מצב כזה שבו, והפעולות האמוניות הן פעולות של שחרור, של איזה משהו דיוניסי כזה, שדרך אגב, וזה גם שאמרנו, פתאום. למה להיזכר? פתאום מתברר שדווקא הנטייה, הרצון לשכוח, זאת אומרת, הפעולה של הילדים האלה, אותה פעולה שהם ירצו, דרך אגב, תגיד במפגשים עם החברים, אז יש את התשוקה הזאת להיזכר. אבל בעצם הם רוצים להיזכר בתקופה שבו הם הרסו את הזיכרון החלוטין עד היסוד. כלומר, הדעת, היחסים עם ההורים, כללי התנהגות, צורת, אפילו השפה הייתה השפה שהתחדשה, שהייתה שפת רחוב, כן, ואם אני משתמש בכל מיני דברים. אז... כן, אבל המציאות, כאילו הנרטיב שתיארת עכשיו הוא מאוד קונטרסטי באיזשהו מקום. אני חושב שכאילו מה שאותים על המשך זה ושוב, זה מופיע כאן על הקצוע, זה איזושהי מיתולוגיות מקומית חדשה שבאה משאריות של דברים, מצלחות, זה איזשהו נרטיב כאילו מאוד אחר. שוב, זה כאילו יותר, אחד הדברים שהכי סיפרו את זה, כאילו הריח של הדברים, כאילו הדמויות האלה שהן לא תלויות בשום דבר, ועדיין יש להן איזושהי חוקיות כאוטית כזאת בתוכן, כאילו יש איזה בסיס לדברים. וגם מה שאמרתי קודם, איזושהי פשוטיות, כאילו יש שם משהו מאוד חזק על כאילו מה קורה לאינדיבידואל, לבן אדם, נקרא לזה דמות היחידה של הילד, שכאילו נעלם, או כאילו נסחף, או כל מיני דברים. אתה מקווה שהם כאילו בונים קהילה מצד עצמם, כאילו הם נמצאים, הם כאילו יוצאים חברה בפני עצמם, ועל בסיסה כאילו אתה מחבר אותה לאיזה מיתולוגיה או מיתולוגיה או... כן. מעניין לי איך זה מתחבר על המיתולוגיה. אצלי למשל זה ברור, המיתולוגיה היא לא רק מה שאולי מהחיצונית, אולי מבצבצת, אבל המיתולוגיה היא אותנטית רק כי לפעמים היא מפחידה, כמו נגיד בור, פרא אדם שמחליט שהוא משה רבנו, הוא בעצם סוטה שלא ברא השטן, הוא מחליט שהוא נותן את התורה, שזה עדיין מיתולוגיה אמיתית, ככה דיברו, כן?
אז זה כאילו אצלי המיתולוגיה מתחברת לשאלות באמת. בתוך כל העולם הזה יש איזה תמיד איזושהי רגישות של ילד אחד או שניים שהוא באמת שואל את עצמו, פתאום יש לו איזו הערה שהמשחקים, שהדברים האלה שפה קוראים פה הם לא משחק. ובאמת הם לא משחק. זה שם מה שקורה החווייתו, זה לא משחק. זה ישפיע עליך לכל החיים. אז יש איזה דמויות שקולטות את הזווית הזאת, אבל כמו בכל תרבות, רוב התכלס, הבנייה עצמה מתבצעת דווקא מתוך שלחן, מתוך איזו הזדהות פראית עם דמויות. אבל אצלך זה נראה, זאת אומרת, לא, מעניין מה, למשל כמו הפרסקו, עצם הדבר הזה שהוא סופר דופר עובד. לגבי הרופאיות שלו זו שאלה. לא, שאלה, נכון, אני... לא, מוזיאון ישראל יש לנו גם כאלה. לא, אני שמעתי על המון אנשים שהתייחסו את זה דווקא בתוך משהו הרופאי, ואני רואה את זה כאותו משהו הרבה יותר גם תיכוני. כי גם ברמות, גם בעניין של ההתפתחות של הפרסקו באזור הזה שלי, אבל הייתה לי הרבה גם מצרים, כאילו, ולארץ כמובן, לא בתור מרכז, אבל בתור... וגם משהו פחות אירופאי מהשם מנבד עדיין. נכון, נכון. וכאילו, דיברנו על... גם על תקופת משהו שמאוד, כמעט לקחתי, זה הכוח של השפה. זאת אומרת, דיברנו על אפקט, כאילו, על המקום הזה שאתה קורא טקסט או שאתה מתבונן, ויש את זה, כאילו יש את זה הלם כזה ראשוני. יש איזשהו כוח. ואחרי זה, עם ההתבוננות, אז יש כל מיני רבדים ש... עוד משהו שנופל, עוד משהו נופל, עוד איזושהי הבנה, עוד איזשהו... וככה גם עם קריאה, כאילו, אולי תוך כדי קריאה, אולי קריאה שנייה ושלישית. אבל המקום הזה של איזשהו אפקט. של... כן, זה לא יודע אולי, על מה שקרה הרבה, אני חושב, על הכוח ה... של ההלם הראשוני אולי. כן. מבחינתי ההשפעה של הציור על הכתיבה היא בדיוק באוטיזם שיש בין השניים. כלומר, ציור לא מאפשר לי גם לדבר עליו. בכלל, עבודות אומנות בדרך כלל שאני חושב, שוב, אני לא מדבר על הקונבנציה של לדבר. זה לא בעיה, אפשר תמיד להגיד, אוקיי, הוא עושה כמו פרסקו, עושה כמו כזה, אני יכול לדמיין לעצמי את הטקסט שאני אכתוב על הדבר הזה, לדבר, לדבר. מה אומר הציור הזה? נשבע לך שאני לא יודע. זאת אומרת, אני לא... הוא מכיל בתוכו משהו שהוא לא נותן לי להתקרב אליו. זאת אומרת, אני מרגיש שאני נסוג מפניו ו... עכשיו מתחיל האתגר, ועד הטקסט נולד. כלומר, אבל הטקסט הוא תמיד מאופיין באיזה מין רתיעה, במין איזה... הוא כאילו המסגר, הטקסט הוא כמו הגלריה הזאת, שמארחת את הציור, אבל לא, הוא לא, לא מתייר. בכל אופן, תמיד כשאני הייתי כותב, אז... ובאתי שאני מנסה לעשות בטקסט את מה שהציור, כלומר, לקחת איזשהו תהליך מקביל, ואז כאילו הטקסט עומד בפני עצמו, אבל זה ברור שהוא תולדה של הציור. הטקסט, אין לך משמעות, הציור לא צריך את הטקסט, דרך אגב. זה ברור. הציור לא צריך את זה. אבל הציור, אבל... הטקסט, בעצם כל הדיבור הזה, הוא תוצאה של הציור, בדיוק בגלל שהוא מכיל בתוכו משהו שלא לא מספק, לא מוסר את עצמו, לא מתמסר, ועוד פעם שוב, כמו שאתה אמרת, לא בהיבטים החיצוניים. זה ההיבטים שהם קיימים בכל ציור, והם מאפשרים את הדיבור כמובן, וזה המזל, אבל
הלמדים שמבינה פילוסופית לעומק, זה מה ש... תלפו על טקסט שהוא על יצירה בעצם, על טקסט שהוא מדבר על אמנות, ואני מדברת ממש על טקסט של פרוזה. אז זהו, בטקסט של פרוזה יש כמה. אז אני שייך לאנשים שהטקסט בדיוק, למעשה, הסתימות של הציור, לדעתי במקרה של... של מידע נובעת מהסתימות הזאת, זאת אומרת, ניסיתי לחפור, לא הצלחתי להבין אותו לגמרי, זאת אומרת, לא הצלחתי להבין אותו. מה תכלס, לא הצלחתי להבין אותו. כאילו, היא נובעת מזה שהוא בעצמו סתום, ומזה שהציור אולי סתום גם בפניו, זאת אומרת, הוא רוצה להיזכר במשהו, באיזשהו שלב הוא מאבד את היכולת להיזכר. הציור, הצבע, יש שם דבר ש... מי שלא צייר, לא יכול להבין את זה. ההנחה של הצבע מסתה את הציור למשהו אחר לגמרי. עדיין נשאר, הוא זוכר שהוא צייר פה את המחנה הזה, אבל יש כל כך הרבה דברים לא מובנים והם איבדו עכשיו. בתוך זה, זה גם לגיטימי. אני, היה לי איזה תעצומות של להישאר בתוך המונדה הזאת של הילדות, כאילו, אני... אבל התאבק, כן? זאת אומרת, ממש התאמצתי, אבל זה לא מחייב. יכולתי, אפשר שאני אכתוב איזה יום רומן, אני יכול לכתוב על דברים בו זמניים וכולי וכולי, ולהיות מושפע מסופרים ומהמיתולוגיה היוונית וכולי וכולי. אבל אצלך נראה לי שגם באיזשהו שלב אתה, יש את ההיסטוריה שלך עם עצם פעולת הציור. והיא פתאום השתלבה ועד הציור כבר הפך למשהו אחר וכולי. עכשיו, כן, אצלי, אבל מה שאני מתכוון להגיד לענות על השאלה זה שבסופו של דבר, הדבר הזה של ההיזכרות, אותה אשליה שאם אני אפור את התל הזה, אני אדע את ההיסטוריה שלו, היא מתפוררת, אין דבר כזה כמעט, היא תמיד בסופה להיכשל. אז עכשיו, אז אני מאלה שמלכתחילה מתייאשים מלספר סיפור, ומה שמעניין אותי, באמת מה שמעניין אותי, מה שאני שואף, זה להתעמת עם הדבר הזה, עם החוסר הזה, עם התהום הזאת, לראות מה היא יוצרת, מה היא... ככל שאתה משתהה ולא מתפתה לספר, דרך אגב, הספר שלי הוא מה שהוא, מי שקורא אותו, זה בלגן אחד שלם, הוא אחרי מאמץ עצום לערוך אותו, כלומר, לא של אף אחד באורך שלי, למרות, אבל תחינות של אורחים, תעשה את זה עוד פעם, עוד פעם, וזהו, עד שבסופו של דבר אמרתי, זה או לא שום דבר, זהו. אבל, אז כך ש... היחס הוא בין הטקסט לדבר הזה שאי אפשר לספר אותו. זאת אומרת, איזה מין, שהוא באופן כללי, דבר שלא מתקבל, הוא בלתי, זאת אומרת, בלתי מתקבל, זה שהעונג והאושר נולד מהרס גדול. אתה יכול לבוא ולכתוב תזה הסוציולוגית על זה וזה, ולהגיד את זה וזהו. אבל אם אתה מנסה לחפש את התהליך ואת הדבר הזה שנולד, ובו בזמן, הילדות יקחו איזה מין אחר כך זה סרקופר כזה, אחרי זה באיזשהו שלב בום, נח על זה איזשהו סלע אדיר וזהו, אתה לא יכול לשחזר את העונג שנולד מהארץ, זה היה שם ומה המפתחות, איך זה קרה, איך אפשר לחזור לאותו מקום של עושר, של עונג, של זיכרון, של משוניות, זה הניסיון, זה התוצאה של הטקסט. הטקסט כאילו רודף אחרי זה, אבל אם קרה בסוף, הוא נגמר בכישלון. סתם משהו כאילו שעבר לי בראש, אתם אמרתם לא, לא יודעת, שאלה או סתם. לא, כי אמרת משהו שזה כל פעם מאיים, כל פעם קצת, זה כאילו לא, זה לא מתחנף אליך כאילו לצפן. ודווקא יש בזה משהו שהוא, יש פה כמה, הפסטורליה, כביכול פסטורליה הזו קצת מתחלקת, אבל מיד זה יוצר איזה מין משהו, אתגר כזה, וקצת תחושה לא נוחה, שאני עם זה, עם איזה
דווקא מתוך התחושה הלא נוחה הזאת, בלי לפחות זה בא איזה רצון כזה לנסות לפצח את זה, ודווקא אם הייתה פחות לי איזו תחושה יותר נעימה כזאת, אז אולי הייתי עוזר את זה מיד, אולי הייתי כאילו, יופי, כאילו, כזה איזה מין... ודווקא בהתחלה לא הבנתי איך זה קשור למידת זהב שלי. איך זה קשור לכל ההתעסקות שלו עם זיכרון, גם בזיכרון, כאילו עבודה מתוך זיכרון, וגם נבירה בזיכרונות. ודווקא עכשיו זה כן ברור לי קצת יותר, כאילו. ואיכשהו אני רואה את זה דווקא איזה מין, כאילו, לא יודע, כאילו פנייה אחרת בתוך המסדרונות האלה של זיכרונות ו... מה זה? זה סתם. אני חושב שמה שמשותף לשניכם זה שאתה כותב בספר, כותב בטקסט, אז אתה מנסה לגרום לקורא לחשוב על הכיוון שלך, לשכנע אותו אולי למה שאתה רוצה להציג, והוא גורם לזה לכל אחד שמתבונן לציבור בעצם להכיר את הטקסט לעצמו. אמנם הוא גורם לכיוון, הוא מראה כיוון, אבל אני חושב שזה מה שמשותף, לא? מאוד ברור. בין השני האמוניות. למרות שאני מוכרח להגיד לך שיש הרבה סופרים שלא מתעניינים, לא מתעניינים, כמובן, או בוא נאמר שהרצון של סופר, בוא נגיד לך דבר מאוד קשה, הרצון של סופר לעניין את הקורא שלו לא מעניין. תכלס, אני לא מאמין. פשוט זה לא... אני לא מאמין לזה מה שקורה. סופר אמיתי, אני לא מאמין לזה. ובסופו של דבר, אנחנו לא מדברים על ספרות, אנחנו מדברים על ספרות, כלומר, על פעולה חד משמעית של כתיבה. פעולה חד משמעית של כתיבה, אני משוכנע שברור, יש איזה דבר, עכשיו קפקא היה מקריא את השירים שלו, את הסיפורים שלו, סליחה, והיה בוכה בעצמו, מהסיפורים של עצמו, והיה... הוא היה מספר את זה רק לכמה אנשים מאוד מיוחדים. על פי רוב, הדחף הראשוני שלו היה לשרוף את הסיפור, להשמיד אותו. אתה תראה את זה אצל סופרים גדולים. יש הדבר הראשון, הדחף הוא לא לתת את הסיפור, לא לספר את הסיפור, וגם לא דרך אגב. אנחנו מדברים על זה, מה שאני מדברים על זה, על מצב שהכישלון נובע מזה שאחרי הכל המשפט נשאר משפט. כלומר, אין לך ברירה אלא לכבד את המשפט את התחביר. אבל למעשה, הדבר שאתה רוצה להגיד, נוגד את התחביר. וזה מה שאני מתכוון להגיד, שכשאני אומר, כשהוא אמר את הדבר הזה, שהוא קצת מוקשה, כשאני אומר שהציור הזה בסופו של דבר מאיים עליי, אז אני, אחרי שאני כבר הרטלתי אותו מכל הפסטורליה שלו, מכל ההסברים שאני יכול לתת, ואז אני נשאר עם הדבר הזה שהוא ללא מענה, כן, של משהו, לא שהוא לא, הוא ללא מענה, הוא מה, כאילו, שאלתי אותו, מה המקור? המקור הוא במחנה, המקור הוא זיכרון, לא בטוח בכלל, אי אפשר להגיע למקור. זאת אומרת, הציור מתחיל מזה, אבל כשהוא הולך, הוא בדרך לזה, הוא מגיע למסקנה שהוא איבד את הדרך, שהוא לא... זה מה שאני מתכוון, אני מתכוון למשהו שהוא מעבר לנראות של הציור. כן, אני חושב שהלכת לאיבוד הוא קריטיקה, סתם זה פחות מבחינתי. זאת אומרת, המקום הזה של... כן, אבל יש של... לא, אני אומר בעבודה שלי של ה... כן. של לעבוד בצורה בלתי נסתרת. אני לא מדבר על הקונספציה הפוסט-מודרניסטית של הלכת לאיבוד. כן.
שומע בלאו הכי אתה הולך לאיבוד, אז אני הולך לאיבוד. אני מדבר על ההפך, על העצב, על ההתנגדות, זאת אומרת, אתה לא רוצה ללכת, אבל אתה מרבד, אתה מה אתה תמיד. זה קונסטטציה, כלומר, אתה מגלה שאתה דיברת את זה. כלומר, זה ה... עולם. אני אחזור שנייה שוב לתעדנית, מבחינתי, גם כשאני מסתכלת על ציור בתור צלת, ואני גם בנדר שכן מצייר, אז בניגוד למדיום אחרים, בציור יש שפה, והשפה הזאת היא, מבחינתי לפחות, בדרך שבה אני רואה את המדיום הזה, היא הרבה יותר מתוכן. אפשר לצייר דיוקן, אפשר לצייר דיוקן, אפשר לצייר תפוח, אפשר לצייר תפוח. וזה החיבור גם שאני לפעמים רואה בין זה לבין ספרות, למשל, עכשיו סיימתי את הספר של יואל הופמן, מצבי רוח, סתימה, והוא מפרק משפטים, והוא כותב, ודרך הכתיבה אני מרגישה שאני בעצם חובה ציור. ופתאום החיבור הזה היה נורא מעניין מבחינתי, כי גם בתור בן אדם שקורא, לשפה יש כל כך הרבה משקל. זאת אומרת, דווקא לשפה, דווקא למילה, דווקא לאיך שהיא נשזרת גם באחרת. ומי הלך עם זה לחיבור? מה? מי הלך עם זה לעצמו? זה בעצמו, גם אפילו נעשה של... מערנת הליגרפיה לבניה. נכון, גם אפילו שם את הרשומים שלו הרבה פעמים. כן, באמת. וזה משהו שהוא נורא מעניין, אבל הוא קיים אצל סופרים שהם הרבה יותר נרטיביים וקלאסיים מיואל הופמן. זאת אומרת, השפה, אז כמו שאני מדבר על מה זה תרגום. עכשיו כשאני קוראת את צ'כוב לתרגום, אני צריכה לרוסייה, ואני כל הזמן חושבת על זה שלמה אני קוראת תרגום, ואיך זה שונה לתכנסת המקום. ואני חושבת שבציור הדבר הזה, ביחד עם כן המקום של, כאילו, זה גם מאבק, או לפחות בציור שלך, שהוא לא, אתה עשית גם איזושהי דרך, גם מישראל וירשברג, לאיפה שאתה היום, שזה מקום של המון המון שליטה, ובחשיבה מאוד מסוימת על ציור ועל איך הוא צריך להיות. על השפה של הציור. על השפה של הציור, לבין הניסיון להכריח את עצמך בעצם לדעת הדיבוד או לאבד את השליטה. שזה מקום שהוא... שהפרסקו אגב מאוד מעניין בעניין הזה, כי זה באמת דיום שמכריח שליטה או חוסר שליטה במתח מאוד גבוה, זאת אומרת, ברגע שמניחים טיח וברגע שמצלמים עליו, זהו. אין אפשרות, כמו בציור שם, לבוא ולהתחרט, אין מקום לטיוטות, כאילו. הטיוטות צריכות להיות איפשהו בראש. אבל אז יש לך הזדמנות להרוס. בגלל שיש לך הזדמנות... זה כבר משהו אחר, זה כבר באמת, כחלק מהשכתוב כאן נעשה באמת בארץ, ובגירות וכל מיני דברים אחרים, שזה... אבל כאילו, המתח הזה... זה הארץ. הארץ טוב נעשה מתוך יצירה, תיקון או משהו כזה, או מתוך הניסיון לתת לזה את הקונספט. גם וגם. כאילו זה בדיוק היה לשלב כזה ש... זאת אומרת, בשביל שזה יעבוד בצורה מופשטת של באמת, כאילו, כל הניסיון הזה לדבר על הציור הוא קצת פתטי באיזשהו מקום, כאילו לדבר בצורה סמודה על הציור, זה פתטי כי זה חוטא לו וזה שתי שפות שונות וכל אחת מצליחה משהו אחר. זה אני מסכימה איתך, אני חושבת שלדבר ספציפית על היצירה הזאת, כמו שגם אומרת אמרת, אני לא זקוקה לפרשנות, אבל מבחינתי לפחות אני לא זקוקה לאיזושהי פרשנות טקסטואלית אחד לאחד שמסבירה את הנרטיב הזה, כי אבל הניסיון כן לדבר על השפה, אולי על השפה הציורית שלך באופן ספציפי ועל איזושהי דרך שהיא לאו דווקא כולה מתרכזת פה, זאת אומרת, יש פה עובד בסטודיו. ואני חושבת שלפחות מבחינתי, בצומת שבה, בנקודה הזמן שבה אני נפגשתי איתך, וגם בביקור סטודיו הראשון שם פגשתי אותך, אז איך שאני רואה את הדברים ותקן אותי אם אני טועה, זה כן איזשהו ניסיון כאילו, איזשהו מאבק בין שליטה לחוסר שליטה, איזשהו אופן. כן.
זה כי השליטה, יש בו משהו שסוגר, ובחוסר שליטה יש משהו פותח ולך, וכך, כאילו. והציור נמצא... והוא גם עוד קשור גם בעלי קליגרפיה, שכאילו כאילו משהו יסביר, שהוא רואה כמה. כאילו, אחד הדברים שמדברים על תהליכים, כאילו, התהליכים שדווקא ציור מופשט אמריקאי, כאילו, של האקשן, של הפעולה, זה אחד הדברים שכאילו, המגבלה בזמן, זה שאין לי, כאילו, שהיה לנו את השבועיים האלה לעשות העבודה הזאת כאן. כאילו, האינטנסיביות הזאת, עם כל התובנות שלה, זה משהו שמבחינתי הוא, כאילו, הגבולות האלה זה משהו שמאפשר, מכריח את התת מודע לצאת החוצה, מכריח את החוסר שליטה האלה. כי אחרת באמת יכול להיווצר משהו שהוא סגור ושעמם, כמובן מדי, מבחינתי. ידוע מראש. ונגיד אתה מתחבר לצורת יצירה כזאת כשאתה מודל? אני עדיין נשאר לי הסתימות הזאת של ה... אני לא קיבלתי תשובה עדיין. למה לעשות פרסקו ולהרוס? אני לא אמרתי שזה... זה לא שאלה זה כמובן השאלה, זה שאני דוחק אותך לפינה, אני מכריח אותך לדבר על ההיבט הפוליטי של הציור. לא אכפת לי שתדבר על ההיבט הפוליטי של הציור, אבל אני לא חושב, זאת אומרת, אני נשאר בשאלה של... זאת אומרת, אם אין פה היבט של פוליטי, אז השאלה על הציור היא הרבה יותר קשה. משום שלומר לך את האמת, אם אתה, זאת אומרת, מרגע שהציור פה, אתה לכאורה לא מעניין אותי יותר. עכשיו, אני אומר לעצמי, אבל אני יודע, אני לא יכול להתחמק, אני לא טמבל, זה לא לרגל תערוכה במוזיאון ישראל, ביקשו מהגלריה לשים פה איזה פרסקו שהם רצו בשביל. זה מישהו שבא, עשה פרסקו, ואני רואה, הוא הרס את הפרסקו. אני אומר לעצמי, למה הוא עשה את זה? ואני לא מקבל תשובה, עדיין. אבל זה בסדר לא לקבל תשובה, אני לא אומר את זה כמי קורה. אני אומר, זה סתום, זה עדיין סתום. מה? לא, בהנחה שוב. למה את זה אתה רואה? מה? מה זאת אומרת? לא רואה שיש פה ארץ? אני לא רואה פה ארץ. ארור, יפה. זה בדיוק העניין. את יכולה לראות, זה בדיוק הטענה שלי. זה, אני מדבר כ... נו, אין לי שום דעות קדומות. אני רואה פה הרס, ואני רואה, זה נקרא הרס. נקודה, נקודתי. מישהו היה פה זה, בום, לא בנה, לא פיסל את זה, דרך אגב. אם הוא היה מפסל את זה, זו שאלה אחרת, שגם היא בעיית. גם את זה בעיית, אבל פה הוא צייר את זה, ואני לא יודעת, איך עשית את זה עם הגיש? בואי תסבירי לי מה הוא עשה. בואי תסבירי לי, את לא רואה, אז עכשיו הוא יודע, אבל זה לא משנה. לא, אני לא צריך אותו, אני לא צריך אותו, אני רואה שזה הרוס, ואני אומר לעצמי, למה זה הרוס? אני רוצה להגיד את זה כמה דברים, אבל אני רוצה להגיד את זה. לא, תראה, אני לא מרוצה. אני לא מרוצה. זה בדיוק מה שאני רוצה. את רואה את הציור עכשיו כמו שאת רואה. אף אחד לא יכול להגיד את זה. יש לי הרבה דברים להגיד את זה. אני שיר לי ואני תלמידה של מידן לציור. בן השם. אני חושבת שזה מעניין, אולי תחיל מהסוגר. אני חושבת שזה מעניין שאתה אומר... מרגע שהכל הציור, כשאתה יושב לידו, ואתה אומר, מרגע שהציור פה, אתה לא מעניין אותי, אני חושב שזאת אמירה אלימה, ומעניינת של עצמה, זה מתחיל מהסוף. עכשיו לשאלה של האוצרת, אני לא סמכת את מה? דינה, מה הקשר ביניכם? אני חושבת שהקשרים ביניכם הם מרכיבי עין, שאת שאלת מה הקשר בין כתיבה לבין ציור, אז בעיניי, לפני ש... כאילו, לפני ש... אלותנה, אלברתנה, בעיניי הקשר בין כתיבה לבין ציור, כמו הקשר בין פסיכולוגיה לבין פסיכואנליזה. הציור הוא הפסיכואנליזה, והכתיבה היא פסיכולוגיה. נכון. אבל
התחלתי לקרוא שבוע שבוע את הספר שלך, ואני חושבת שהוא ספר שכתוב פסיכואנליטית, אבל לא פסיכולוגית, הוא כתוב לחלוטין בעשורים. שניכם כיוצרים, בעיניי, בחוויה שלי, זה גילכם הצעיר. בעיניי, הגיל של מידד יש לו משמעות בעוצמות שלו, ובוודאי הגיל שלך כשאתה כתבת את הספר הזה שהוא מדהים, ואני חושבת שמשהו מעניין בהקשר הזה, זה שבתוך העולם הכאוטי, שמידד, שוב, הכל סובייקטיבי, מידד אומר בית צפפה וחסינות ורואה כאוס, ואני רואה הרמוניה. אז זה מעניין איך אתה רואה את העולם ככאוס, מה שאתה גם כשאתה קורא את הספר, לקרוא את הספר שלך, מבחינתי זה לראות כאוס, אבל שבאמצע של הכאוס הזה בגרין שלו, עומד בן אדם מאוד עוצמתי. אני חושבת עליך, הילד הזה שנוסע לבני ברק ואתה מפגש עם המדריה, איזה עוצמות היו לך או לילד הזה שאתה מתאר, ואותו דבר, אתה מגיע כאן שמתאר משהו שאני שוב אומרת, אני לא רואה שאני שוב אומר את זה, בי, כן, זה בעיקר ציור מאוד מאוד ישראלי, עם המון אסוציאציות ישראליות. אמרתי למידד שהיינו בו לפני שבוע והסתכלתי, אני הדבר הראשון שראיתי, זה שם מהקורא, את הקור בדימונה. זה בעיניי הדבר הראשון שרואים, זה בדימונה. זה לגמרי. לא, לא, מאחורה. מאחורה, שם. מאחורה, כן. כן, כן. שזה איך ליבת אימה כזאת שהיא מאוד... אבל זה בדיוק העניין, כשהוא אומר... צפף, אף אחד לא מבין מה הוא רוצה ממנו, נכון? יש פה מישהו ש... את זה... למה אני מתחשב פה? בן צפף, אתה סתם לי. לא, חייב להגיד סתם. אבל לא, אחרי כך אני אענה לך במה שאתה אמר, איזה שהוא לא מעניין. אבל אני רוצה להגיד לך משהו על בן צפף הפרופו. אני רוצה להגיד לך משהו על בן צפף הפרופו, זה שאתה מחבר הכל לפוליטיקה, אבל אני מסכים. לא, לא, אני לא מחבר הכל לפוליטיקה. סתם, עניינית, זה בית צפפה, אני לא יודע, אני לא... אני יודע שבית צפפה שיקום מסביב, רק המסילה, עכשיו יש אמירה מאוד משמעותית על החיבור הירושלמי, שבעיניי לא הייתה מעולם, אני מתחילה לקו מהבית במלכה, עוברת קטמוני, עוברת בית צפפה, מגיעה לבנקה, ויש איזו זרימה כזאת שמעולם לא הייתה בעיר, סבור סוגריים, סתם אסוציאת את בית צפפה, זהו, עד כאן. א', כל השנה ממש מנהים, תודה. ורציתי גם תלמידה של מידן, כמה שנים טובות. ורציתי לומר ככה, כשאתה באת ואמרת שיש משהו, איזושהי מחצה כדי לה, משהו שעומד בינך ואתה, ראיתה, אני חייבתי ככה, חזרתי חזרה כמובן לספר, וחשבתי כך. כמובן שחזרתי לספר, רציתי להבין מה מידן. כן, ועשיתי, ניסיתי למצוא את החיבור, וכמובן שגם לא היה לי מספיק זמן לקרוא את כל הספר כולו. אבל אתה יודע מה, כשאתה באת ואמרת, אני לא רואה בציור הזה את היפה, אני רואה בציור הזה, בציור שאני רואה לפניי, וגם ביצירה שלך, איזו אסתטיקה שלמה, אבל של משהו מאוד כואב. ואת האסתטי של הכואב, את האסתטי של התיאור, כמעט פוטוריזם, אתה יודע, משהו שרואים את זה פה. זאת אומרת, אני לא באה ורואה שוואי, זה הכל כשלימות. וכשאתה באת ואמרת, למה זה שמור? למה זה שמור? אז אני רציתי לשאול אותך, למה אתה חזרת וחזרת? למה אתה חילקת את הספר שלך לשלושת החלקים האלה? כמו שמידד, חילק, חילק, חילק. זאת אומרת, זה... לא, לא, לא. רגע, רגע, אני לא. אני לא. זה חוויה אחת. זו חוויה אחת, כמו שככה, זה סיפור שחוזר על עצמו. וגם פה, זאת חוויה אחת טוטלית, עם המון כאב, כשאתה מתאר את כל השכונה שלך, ואת הכאור של בית ספר, ואת הסתדות האלה, ואת הבוץ, ואת היופי שבכאור ואת הכאור שביופי. וזה אני רואה גם אצלך וגם אצל מידן. והקשר, אני בעוונותיי מודיעה שמידד כבר סיפר לי מזמן על הקשר ביניכם. ובכל זאת לא לקחתי את הספר, שמתי אותו אצלי על הספרייה. זאת אומרת, הוצאתי מהספרייה את חדר השינה, ששם, אבל לא הגעתי לזה עד תערוכה, עד עכשיו. ומה שאני רוצה לומר זה... תודה על הקשר בזמנך. מעניין עוד כמה קשרים יש שאני לא יודע. אבל מה שרציתי להגיד, שהציורים האחרים, אני לא יודעת מה זה אתה בסטודיו, כן, כן. של ילד שרוכב על סוס,
ואנשים שמשקים עם צינור ומקים עם נחש, כל מיני דברים כאלה של טבע, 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 טבע. זה באמת מאוד מתקשר לכתיבה שלך. זאת אומרת, גם התכנים. הציור הזה זה סיפור אחר, אם כי אתם יודעים, היום כשבאתי אמרתי, וואי, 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 האפור של השיפונים, השמיים החולים, כל הניגודים האלה, והמון הרס בתוך השיקונים, וההתפוררות, והשלמות שבזה. אז זה מה שאני רואה. יפה, אני אין לי קטן. עכשיו זה פחות... חבר'ה, זה לא הרצאה שבא לו להגיד משהו, כל אחד בא להגיד מה שהוא רוצה. דיברתי קודם הרבה על זיכרון ועל איך היצירה היא בנייה של זיכרון, אבל בשבילי זה גם מאוד התמודדות עם זיכרון, ומה שהזיכרון, הרגע שהוא מפעיל עליך, ואיך אתה מוציא אותו, איך אתה מתמודד איתו, ואיך אתה... אז אם... אני לא יודעת אם זה בסדר, אבל אם הכתיבה שלך היא... היא לא בשביל מישהו אחר, בשביל עצמך, בשביל הזיכרון הזה שיושב שם ו... אתה מקווה שזה כתיבה יותר אפוי? למה לא? לא, יש כתיבה יותר אפוי, בוודאי שיש. יש הרבה אנשים שכותבים כי הם רוצים לחזור... דרך אגב, מה זה ארכיאולוגיה? ארכיאולוגיה זה סוג של פסיכואנליזה קולקטיבית, אבל כשהוא משתמש במוטיב הזה, שאני משתמש במוטיב הזה של מאמץ כזה ושל זיכרון של הולך להשכח. באמת, אני עושה פה... למעשה זה מה קורה, מה זה הפסיכואנליסט? הוא ארכיאולוג של הנפש, והבן אדם שעושה פסיכואנליזה הוא סוג של חורבה שעומדת ויש לו איזה שד או רוח רפאים שנמצאת בתוכו. ההבדל בין הפסיכואנליסט אולי לארכיאולוג זה שהארכיאולוג הוא לכאורה, נגיד, אלא אם כן הוא מה שנקרא באקסימורון המוזר הזה שרק הארכיאולוגיה הישראלית המציאה, ולא רק ארכיאולוגיה מקראית. כלומר, כאילו שיש ארכיאולוגיה מקראית ויש ארכיאולוגיה, לא יודע מה, פרסית, יש ארכיאולוגיה. אבל לא משנה, בארכיאולוגיה לכאורה הארכיאולוג הוא לא נגד האובייקט שלו. הוא ההפך, הוא רוצה להציל אותו. הוא מאוש ניטרלי. בעוד שהפסיכואנליסט, או הכותב במקרה הזה, זה אם זה אותו פסיכואנליזה, הוא נגד. למה? גם עכשיו הוא נגד. לא, הפסיכואנליסט בכל אופן בטוח הוא נגד. כלומר, הבן אדם שיושב לבנות מנאורות או נאורותיקן, הוא צריך להיכנס לתוך החורבה שלו, להוציא לו, לעקור לו את אותו אירוע או אותו דבר, לאבד אותו, לסלק אותו במובנים מסוימים, הוא עושה לו... איך אומרים? גירוש עדים, יפה, זה מה שאתה אומר. זה גירוש עדים מודרני מדעי. אני לא צריך להסכים עם ההשפעה שלך על הפסיכואנליזה והארכיאולוגיה, בגלל שהפסיכואנליזם מתמודד עם משהו חי, משהו שצריך להשיג הלאה. יותר קשה לו, כל מי שמתנגד לו, אבל זה הבדל. כן, כי יש כוח שקורא לי לא. משום שזה אומר שהזיכרון, ובעצם בגלל זה אנחנו יוצרים גם, הזיכרון תמיד חי. כמובן ש... הוא חייתי, הוא משתנה. כמובן שהדבר הזה בא בהפוכה, נגיד בארכיאולוגיה, בשקט יכולים לגלות שבסופו של דבר בית המקדש הוא לא בית המקדש, הלא הארכיאולוגיה בבית המקדש יכולה גם לגלות נגדנו. אתה כשאתה חופר, אתה חופר שדים. אתה יכול, ולך תדע, זאת אומרת, גם בארכיאולוגיה של אלמנט של משהו שאולי יהיה לרעתך. יש כאן גם משהו בתוך אומנות שהוא שונה מהפסיכולוגיה, עם כל הכבוד. באומנות זה המחה. אתה מניח את הצבע, אתה מניח את המילה, אתה מניח את המשפט. הכתיבה שלך היא בכלל לא פשוטה, תדע לך. אז... לא, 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 מסכים שלא, לא. כל כך לא פשוטה, וזה גם היופי שבה. וכשאתה עומד מול הקיר, אז אתה רואה את חוסר הפשטות. אז בכלל, אז יש לכם המון חיבור. זאת
אומרת, הייתי באה ואומרת שבסך הכל אומנים אמיתיים, בטח יש חיבור, כי זה החיבור של ההנחה שאתה מוצא, או את הצבע המתאים, את הקו המתאים, את החלל המתאים, או את המילה המתאימה, את הקצב המתאים, לבטל חוויה. ואם אתם באים ומדברים על זיכרון, אבל הזיכרון הוא נוכח בתוך ההווה שלכם שאתם יוצאים. זה מדובר בהווה. וכשאני קוראת, רואה, זה כבר עוד פעם הווה. אז בקיצור, הווה הווה. אבל... וגם הארכיאולוגים מביאים לנו את העבר, את ההווה, ואם מה שחשוב לנו זה ההווה, איך אנחנו מדברים על זה עכשיו. בסופו של פסק, מה אנחנו יודעים על העבר? העיקר זה. העבר עין, עוד עין, עתיד. כן, זהו, זה הווה, הווה, שאנחנו חיים את זה. אנחנו מסוגלים. אני לא כל כך הבנתי, אבל... אני רציתי להגיד משהו, אבל אני אגיד משהו שהוא פשוט יהיה רצף של דברים. אני רוצה לכבד גם, יש פה נוכחות של מוזיקאים, שאתם יודעים הרי. כן. ולמוזיקאים יש פריבילגיה של תחום מקצועי שהם לא תזמו. זאת אומרת, יש להם את היצירה ויש להם את האופציה גם לתכנן את אופן ההתממשות שלה. ביצירה, השאלה הגדולה היא איפה זה קורה. איך זה קורה? מה קורה בעצם ביצירה? מתי זה קורה? והאם בכאב הגדול של היצירה, האם אני יכול גם לכתוב את ההוראות מימוש? זאת אומרת, אני רוצה שיקראו את זה, אני רוצה שישמעו את זה, אני רוצה שיחשבו את זה וכל זה. ובסופו של דבר, גם בטקסט הספרותי וגם בטקסט החזותי, המצב הוא חזותי נואש. יש בסוף שני מצבים חזותיים, כמימוש הפורמלי. ובאמת מה שאני מרגיש את האלבום בעצם מידע, זה באמת לכתוב את התזמור של המימוש בתוך היצירה. זאת אומרת, אי אפשר לקחת את הציור ולהגיד, רגע, בעצם הוא צריך לקרות כמחשבה, כתחושה, ככאב, כפצע מדמם וכו'. אי אפשר לדעת, אי אפשר לעשות את זה גם בספרות, אי אפשר להוסיף מניואל לעקוד ולהגיד, בדיוק, לבין את זה. והכאב, זה גם קשור לתסכול שלך שאמרת. דרך אגב, מחזה, זה קצת אולי מתקרב יותר. כן, אבל אני אומר, אבל בספרות ובציור, כאילו אין מה לעשות, זה בסוף ככה. וזה, ואז בעצם, הייאוש הגדול זה שאי אפשר יהיה להמשיך לבין. ואני מרגיש פה אצל מידע כמו אצלך, אני מרגיש שגם הפציעה היא חלק מהתזמור. זאת אומרת, היא נותנת לי עוד מפתח לסוג של אופן חוויה מסוים, וזהו, מה זאת. מעניין, לא חשבתי על... איך אגב, זה מתקשר למה שאת אמרת, זה קצת מה שהוא אומר. זאת אומרת, זה לא רק, זה לא שאמרתי, זעזעת מזה שהוא לא מעניין אותי. זאת אומרת, משום שבמציאות זה מה שהוא יגיד לעצמו בסופו של דבר, מרגע אנחנו יכולים, אנחנו עכשיו נמצא במקום בטוח, גם אני נמצא פה, אני רואה שאנשים מחווים, אתם קוראים בספר שבע, אלו יש אנשים שכתבו שזה זה, אוקיי? עכשיו, אבל אז צריך להבין דבר אחד, שאני לא רלוונטי יותר לספר הזה. זה מה שאני מתכוון. עכשיו, הוא גם לא רלוונטי, זה בדיוק מהטענה שלו. זאת אומרת, הוא לא יכול, אתה לא יכול לכתוב את היצירה ולהגיד, רגע, אין את זה, אני פעם הבאה אני מבצע אותה, אני עושה תזמור, ואם לא, ואני מחתים חוזה, וכו' וכו'. מרגע שהוא שם את זה על הקיר, הוא מופקר לדעתם, אנחנו נמצאים בו איתו, ורובן חברים שלו, וכו'. אבל יכול לבוא מישהו אחר, או כמו שהייתי עכשיו בצלאל, ואנשים שם אחד אחרי השני עם ממחטות ובוכים ונותנים להם את המכות של החיים שלהם ברגע הכי חגיגי של החיים שלהם. יש כאלה שזוכים, יש כאלה שלא. הדבר, האמת היא כזאת שאין קשר יותר מרגע שאתה שמת את היצירה לפה, עשית, חתמת, סוף, היצירה מתחילת החיים שלה, והיא לא קשורה לזה. עכשיו, יש הרבה מבקרים, כמו דרידה למשל, שבפירוש פסל על הסף כל דיבור של האמן. זאת אומרת, זה לא מעניין אותי. מרגע
אני, גם כאילו הוא אומר, אני מבחינה תיאורטית, אז רגע, אם אני מכיר אותך, אז אם אני הגעתי לאיזשהו מוזיאון בעולם, בסוף העולם, אני לא מכיר אותך, ואין לי את הפריבילגיה על זה, ואני לא יכול לקרוא את הספר שלך, מה היצירה שלך? זאת אומרת, היצירה, בסופו של דבר, או בעוד כמה שנים, תעמוד בפני עצמה. איש לא יזכור מיצירה אותה, כמו שיש הרבה יצירות ענקיות שאיש לא יודע בוודאות מיצירה אותה. אני לא מסכימה. טוב. כי אני חושבת שאין, ברור, וגם מתחבר למה שהוא אמר, שהיצירה צריכה להתקיים בין היצירה לבין הצופה, לבין ה... זה מה שהיא מתקיימת בפועל. בין המעשים. זה נכון. אבל ברגע שאתה מבקר, אז אתה כבר מתווך את היצירה בין היצירה לבין הצופה. אם אתה מתווך, אתה משתמש בכל הידע שלך. אתה כמבקר אומנות, אתה איש ספר, אתה כותב, אתה קורא, אתה ילד מקריית מנחם, אתה מלא דברים. בין השאר, אתה יושב ליד הצייר. ואתה לא יכול להגיד, אני באתי עם הידע שלי, עם הדרידה שלי, עם הזה שלי, עם האומנות שלי, עם הספרות שלי, אבל מידע לא מעניין אותי. מידע הוא חלק מהתמיד שאותו בעיניי אתה צריך לתווך לנו. אתה לא יכול להגיד, מידע לא מעניין אותי כי עכשיו זה ביניכם לבין היצירה. ברור שזה ביניכם לבין היצירה. ברגע שאתה נכנס לשם, אז אתה צריך להכניס לשם את המידע. אתה לא יכול להגיד, אני מכניס את הכל. כל מה שאני יודע, כל מה שיש לי, כל מה שלמדתי, את מידע אני לא מכניס כי עכשיו זה כבר היצירה בין היצירה לביניכם. זה לא בין היצירה לבינינו, כי אתה שם. יש כזה גישות שונות של עיקרון. אני בדעה שהאומן לא חשוב בכלל. אוקיי. אבל כן עכשיו... אבל כמובן, אין לי ברירה. אבל זה בדיוק הבעיה. הבעיה להפך. אם תרצי לעמוד מול היצירה, את צריכה לפרק את כל הכיווחים. זו התביעה של היצירה עצמה לדעתי. זאת אומרת, זה בדיוק מה שפתחתי ואמרתי. זה אפשר לתמוך אותך באלף ואחד דברים. אבל לא בטוח שאת תביני את היצירה אחרי זה באמת. לדעתי... זה התובנות אולי של ההתבוננות בציור ספציפי גם. בניגוד אולי הרבה מיליות אחרות, כאילו זה... וזה מאוד מאוד קשה, כאילו... אני חווה את זה גם כצייר שכאילו... שמשתמש במדיום הכי פרימיטיבי, אולי כאילו... לפני הכתב, באיזשהו מקום, אולי הכי פרימיטיבי מכל המדיום. וגם בהתבוננות שכאילו שהיא נהיית חסרת סבלנות בצורה מזעזעת. כאילו אולי זה סוג של צעד נואש באיזשהו מקום. מול ציור ומול, עם השפה הציורית, כאילו הרצון הזה גם לשבור את הציור. ומצד שני אני גם חושב את הצורך הנואש הזה ומתווכים. היה כאן מישהו שתוך כדי שעבדתי בשבועיים שעבדתי לציור, במקום נראה כמו אתר בנייה, משהו לא נראה עכשיו. הרבה אנשים ניגעו אותו ותודה להם גם זה. הוא אמר לי, למה לא ציינת את עצמך ושמת בצד כמה תמות? שיפיר את התהליך. אני לא מעוניין לתווך את התהליך הזה, אני מעוניין שאנשים יצטרכו, אני מקווה שזה עובד בפני עצמו, שאנשים יכולים לדמיין מה... מה היה כאן, מבחינת התהליך, מבחינת העשייה, מבחינת התוצאה הסופית. כן, קודם כל, דווקא עכשיו שמתחבר לי למה שאמרת כרגע, שבאמת אם דיברו פה על קשר בין ספרות לבין ציור ואומנות, אז באמת אחד באמת ההבדלים אולי הגדולים זה שספרות היא באמת נעה רצף של זמן, וציור זה משהו שמקבל אותו בבת אחת, ודווקא מה שמיוחד במידע זה באמת שאתה כן יכול לראות פה את הזמן בתוך התמונה, אתה כן יכול לראות מה באמת עבר על התמונה. שזה יפה, באמת האפשרות הזאת להכניס את הזמן, ויש פה כמה זמנים, יש פה גם את העבר וגם את העתיד. זה א' וב' ככה בהקשר הזה של באמת בנייה, ואני חושבת שבאיזשהו מקום אולי אפילו מה שאנחנו עושים כאן כרגע זה איזשהו המשך למהלך שעושה מידע של כנס הציור, שאנחנו גם קצת ממשיכים את הפרס הזה בפרשנות הזו שלנו. אז כאילו משווים את הדירה שלך, אולי אפשר לראות. לכן אני טוען שזה נפרד, אבל כי אנחנו לא נהרוס אותה. זה בדיוק.
בדיוק העניין, לדיבורים ולדיבורים. ובדיוק היה לא מזמן, כמה זמן היה לי שיחה באמת עם מידע שהיינו צריכים לזה, אז באמת, לשאלה זאת אומרת, בכלל, גם החיבור הזה בין טקסט לבין שזה עכשיו מאוד מקובל, תמיד, לכל יצירה, אתה מקובס. דווקא כאן יש משמעות לטקסט הספציפי שמופיע בקטלוג, כי הניסיון שלי, אני כן רוצה לענות, דווקא לא ממש שאלת, אבל אני בכל זאת אענה ממקום עוצמתי, שאני מאוד לא רציתי לעשות טקסט על. לא רציתי שיהיה טקסט מטה, לא רציתי פרשנות, לא רציתי להכניס את זה בכלל לקטלוג, וזה התחיל בזה שהיה רק את האינדקס הזה שאני מבין כן קרא גם זה, שהוא בעצם איזושהי פעולה שנתתי לארכיאולוגית אמיתית, הגיעה לגיטה, כתבו איזה פרשנות לעבודות, זאת אומרת, היא כתבה חצי ואני חכיתי אחרי השפה שלה וכתבתי את החצי השני. וזה מה שרציתי שיהיה, ורציתי עוד איזה קטע פרוזאי לחלוטין, ולא רציתי שיהיה טקסט על ואז, גם בפתיחה וככה אנשים אומרים הרבה דברים, לפעמים אפשר להקשיב להם, לפעמים לא. אבל אמרו לי רגע לא, זה חשוב כמה אנשים שאני מעריכה את דעתם, בכל זאת כתבים משהו על המהלך. ונורא לא רציתי ונורא לא רציתי, ואז אמרתי בסדר, זה לא יופיע על הקיר, זה לא יופיע על זה, זה יופיע אחרי האינדקס, אבל אני אכתוב משהו על המהלך. אבל אני עד עכשיו לא בטוחה שזה היה מחוץ ספציפית במקרה הזה. זאת אומרת, בניגוד לדרכות אחרות שעצרתי ששם זה בסדר ואין לי גם שום בעיה עם זה. זה תמיד שאלה, העניין הזה, זו שאלה של עוצרים. איך, מה היחס בין הטקסט ובין העבודה? שאלה קשה, שגם הרבה פעמים לא עומדים עליה בצורה טובה. או אחת כזאת שמרימה את היצירה, ופעמים זה עושה את ההפך. הרבה פעמים כן צריך את הדיבור הזה. בקשר לשאלה אם כן חשוב האומן כדי להבין את היצירה שלו, זאת שאלה ששאלו הרבה. וזה זרמים שונים של פרשנות, של גישה, של להתייחס לאומנות. אם ניקח את הגישה האמריקאית, האנגלוסקסית, שרואה אפילו מבודדת כל שיר, לא רואה רצף בין שירים שיוצא, אלא כל שיר בפני עצמו. לעומת גישה שבאה ואומרת, והיום זה הרבה יותר מקובל בספרות, שכן מתייחסת לאומן, לתקופה שלו, לצפנים, להבין את הכל, ניקח שיר של פאביס, איך כתוב מבור המקור לחתום, אז כן מתייחסים לתקופה כדי להבין את השיר, כי אחרת כתוב מפה מקור, מה תבין מזה, אם אתה לא יודע על קרונות חתומים שיוצאים אל ה... אל השואה, אל מחנות הריכוז, אז או כאן אני חווה, אז מי זו חווה? אז מתייחסים פה לתנ"ך, או כשאתה פותח עם יצחק ואברהם, כן, סיפרו על יצחק, או לא סיפרו על יצחק, אז זאת אומרת ש... אז אתה בא ואומר כאן, טוב, אז בואו נתייחס לאומנות ואומנות ואומנות, לטקסטים קומיים ולא לאומן. אבל יש אנשים ששמים בהחלט גם בתוך הרצף הזה של אומנות אומנות אומנות, גם את היוצר, וזה מוסיף להם, להבנה. אז הכל לגיטימי. לא, לא מדברים על לגיטימיות. אני, התייחסות שלי הייתה פילוסופית לחלוטין. כן. אבל פילוסופית גמורה. וזה לא... אז זה גם מה שאת אומרת זה סוציולוגיה של האומנות, אני מדברת על היסטוריה של האומנות. לא, לא. היסטוריה של ביקורת. אז זה גם פילוסופית. אני יכול להגיד על הפילוסופית שזה לא מעניין אותי. אין מה לעשות. את הלידה באמת זה לא עניין. לא, בדיוק אמרתי זה לא עניין. אבל כשאני עוסק בסוציולוגיה, זה כן מעניין. ועל פי רוב, אני רואה קשר בין המהות, המון פעמים, יש הרבה דברים שיש להם הקשר באמת היסטורי, והם יובדו, לא יעזור כלום. לדעתי, ההקשר ההיסטורי והסוציולוגי הוא בר חלוף. ההקשר האבסולוטי של יצירת אומנות הוא לא בר חלוף. אם ליצירת אומנות יש הקשר, הקשר, לא הקשר, זה בדיוק העניין, הוא טעון בה, אז זה, עכשיו, ויש את זה כמעט בכל יצירה כמובן, אבל כמה, יש יצירות שהן מאוד משובדות במקום ולזמן, וזה מה שיהיה איתן, אין מה לעשות. עכשיו, זה הקונטקסט, הקונטקסט השאלה באיזה היבט אתה מסתכל, ולכן אני ישר, חתרתי לדבר על זה כמובן, אני יודע הרבה יותר דברים על היצירה הזאת, אבל אמרתי שמלכתחילה אנחנו לא נתחיל לדבר... על כל הדברים.
כמתווכים, כמו שהיא גם, זה בחירה, זה עמדה, כן? כמו שדינה בחרה לא יותר מדי לספק מידע, וכמו שמידע בעצמו העדיף להסתיר את התהליך, אבל לא בגלל שהוא מסתיר את התהליך, במובן שצריך לזכור שאובר המידע הוא תוצאה של התרבות שלנו. זה לא, זאת אומרת, פתאום כל דבר נאמנו, למה שלא תצלם? רגע, למה שהוא לא ישים פה גם סקיצ'ות של עצם בחלק מהספר שלי, מהקטעים מהספר שלי שהוא הושפע? ולמה שלא בכלל יביא תמונות ילדות מהבמה אחת? איפה אתה מתחיל? מאיפה? מה יישאר? כל דבר נהפך תיעוד של עצמו, והסבר של עצמו, ותיווך של עצמו. זאת אומרת, היצירה הזאת תהיה תמונת תיווך אינסופית. לא שהיא לא זקוקה לאף אחד. ויוצא היא אומרת, אני לא זקוקה לאף אחד מכם. כלום. אני עומדת ואני אחזיק מעמד, ואתם לא תחזיקו מעמד, ואני אחזיק מעמד לנצח. זה העיקור, זה התיאור. אותי מעניין שדווקא התחילה של מידע, אני גם אשתוק בעצם, כלומר, אתה מאוד ככה מחוץ ל... כן, אני מאוד מתחבר למקום של, אפשר לקרוא לזה איכות מסוימת, איכות מצטברת שהיא, כאילו שעם ציור בהתנסות שלי אין תחליף להתבוננות. זאת אומרת, זה נוצר איזה מצב שבשביל לא להתבונן, מחפשים מתווכים ומחפשים הסברים ומחפשים לראות את התהליך ואיזשהו צילום של מה הוא עשה ואיפה הוא גדל ומה היה את השנה הזאת ובאיזשהו הקשר ומה היה כתוב, מה היה מתפרסם בעיתון באותו זמן שהוא, כי זאת אומרת, יש כל כך, כאילו הסיפור של המסביב הוא כל כך הרבה יותר במוקד, כאילו. הפיעה. לא, אני מצחיק כי גם יצא הרבה פעמים שדברנו פוצרים ומדברים, ומה שמחפשים זה את הסיפור. הם לא מחפשים את הוויזואל, והם לא מחפשים... צהוב לא תמיד צהוב, אבל הם מחפשים מה יש מאחורי זה, ואני יודע לשים את זה בפרונט. כאילו, לצורך העניין, בהקשר הזה של ההתבוננות, אני באמת לא רלוונטי. אני רוצה להאיר זרקור ולעשות זום אאוט בשיח שלנו, וגם להגיד שגם זה בעצם לא תיווך. הבחירה הייתה לערוך שיח בין אבר לבין מידן, כדי לפרש את העבודה של מידן או את התערוכה, כי אחרת היינו יושבים עם מידן וגם את הנופק ומדברים על למה בדיוק עשינו את התערוכה שעשינו אותה. כלומר, גם פה הפעולה היא בדיוק הפעולה הזאת, לנסות לראות את ההקשרים שהם מעבר לזה, ההקשר בין ספרות לבין אומנות, ההקשרים בתוך היצירה של מידן באופן רחב יותר, וגם בעלים אחרים. זאת אומרת, המטרה היא כאילו לפתוח את זה מי שהיה די בהרצאה הקודמת, אני זוכרת אותך טוב, שהיה בכלל על שעות וזיוף עתיקות בארכיאולוגיה, זאת אומרת, וגם היא עולה על שיח שמדבר על עוצמות ארכיאולוגית ועוצמות של אמנות, אז גם כאן בעצם הבחירה היא לא לבוא, וגם אני לא חושבת שזה, שספציפית זה, בשבילי אני לא רוצה שיהיה לו פרשנות על בית ג' אלא לעשות את זה קצת רחב יותר, כמו גם היצירה עצמה, שהיא באמת מלאה בהרבה רבדים, וגם המהלך הזה, ואני בכלל רואה את כל החלל הזה כאיזשהו מוצר, בגלל זה גם הלייבלים, מה שאני מקווה לאימא שלי בפתיחה, ועד היום היא מדברת על זה. זאת אומרת, יש פה איזשהו מיצר שאפשר לחוות אותו ושחווים אותו, והדיבור הוא לפעמים מיותר, אני לא כל כך אוהבת בכלל לספר מן, אבל כאן דווקא השיחה הייתה כאילו לצאת למקומות אחרים, ולא לדבר ולפרשן כמו שיש במוכן. תודה רבה. תודה רבה.